אני הגעתי עם רכב שלי לבסיס, אחד החברים מהצוות עמד שם בשער והודיע, חבר'ה, אנחנו חוליית הפריצה. ואז יש כל מיני פרפרים בתוך הבטן שמתחילים לקפוץ לכל עבר. אני זוכר שאמרתי לאילן בשעה 3, דיברנו, איך אפשר לעשות מבצע כזה? והוא אמר, באמת זה לא יאומן. אמרתי לו, אם, קודם כל לא אמרתי שיהיה אישור, אבל אם יהיה אישור, אז או שזה היה הכישלון הכי גדול של צה"ל, או שזה היה ההצלחה הכי גדולה של צה"ל. ומעניין שכשאמרתי את זה, לא חשבתי שאני היה הכישלון של צה"ל, כן? היה לי גם כישלון כזה ספרותי. הדבר שאתה חושב זה שאתה מוכרח להציל אותם. מוכרח לא רק בגלל שאמרו לך שאתה חייל או משהו כזה, בגלל שזה העם שלך, זה ההיסטוריה שלך. מה שלי כל הזמן יושב בראש, כל ההכנות, וגם במבצע וגם עכשיו זה בעצם עוד יושב לי בראש, זה מה שהיה במלון סבוי, שבו ברגע שהתחילו היריות חלק מהבניין התמוטט, עלינו, חייל נהרג. אישית, עבורי, החבר הטוב שלי, איתמר, נפל במלון סבוי, חבר מהצוות. וזה בהחלט משקע או טראומה שנשארת והולכת הלאה. והנה אנחנו שוב בסיטואציה דומה. אתה רק מנסה להבין מה בדיוק יקרה. יש לפעולה כזו, ליריות, לטווח קרוב כזה, יש את הרעש שלו, את הריח שלו, את הצעקות שלו. כל הזמן שחזרתי בראש מה אני צריך לעשות. וכל הזמן בדקתי את הירור שהיה לי על הקלצ'ניקוב, לבדוק שלא יצא מאיפוס. הנושא הזה מאוד הטריד אותי, כי היה נורא צפוף, וכל הזמן חטפתי מכות בנשק, ודברים זזו שם, ונורא פחדתי שהירור לא היה מאופס. בסך הכל, אתה, מה שאתה רואה, זה מה שאתה יורה, ועל מה שהפנס מצביע. אני אף פעם לא האמנתי באפשרות לחזות את העתיד, ובחושים עליונים. גם היום אני לא מאמין. אבל הפרידה של יוני הייתה כאילו מישהו שיודע לקראת, או למה הוא הולך. הוא עבר בין כל החיילים במטוס, הוא הגיע גם לרכב שלנו שהיה בתוך המטוס, עבר, לחץ ידיים עם כל החיילים. אחרי מספר דקות המטוס נגע בקרקע והפעולה החלה. איך שירדנו, אז היה לי ברור שזה עולם אחר, זה אפריקה, זה קו המשווה, אני לא יודע, חיכיתי לראות קופים, אריות, קוקוסים, אני לא יודע מה, כל הדמיונות שלי על אפריקה. אנחנו נחתנו בשום דבר, הדלת נפתחת. המסלול מואר, שקט, נראה כמו מסלול בלוד, בדיוק אותו דבר. התחלנו לנסוע, מרצדס נוסע הראשון, אחריו ג'יפ מספר 1, אחריו ג'יפ מספר 2, נוסעים לאט, לא מהר, ראינו מרחוק את מגדל הפיקוח, ראינו את הטרמינל, הטרמינל היה מואר. ישבתי בתוך המרצדס, מרצדס נעצר, יצאנו, קפצנו מהרכב, התחלנו לרוץ. ובשלב הזה הייתי משוכנע ב-100% שהוא כבר בתוך הבניין ואני מפקיר אותו לבד שם. ואז לא עניין אותי שום דבר ושכחתי מהכל ולא הסתכלתי בכלל מה אחרים עושים, כלום. והתחלתי לרוץ כמו מטורף לתוך הבניין. נכנסתי לחדר שהוא צמוד לחדר של החטופים ופגענו שם בשלושה מחבלים. ועוד מספר חיילים אוגנדים, ואני קריתי אוזן, ניסיתי לשמוע איפה בני ערובה נמצאים. הייתה בינינו סך הכל מחיצה דקה מאוד של דיקט בין החדר שאני הייתי בו לחדר של החטופים, ולא שמענו דבר. אני זוכר שאמרתי אז לאנשים שסבבו אותי, העבירו אותם מפה לטרמינל החדש, הפעולה נכשלה. ופתאום ראיתי את הזכוכית נשברת, והבנתי שמישהו יורה עליי. לא שמעתי את היריות, זה מדהים, אבל הייתי כל כך מרוכז שלא שמעתי את היריות, ראיתי את הזכוכית נשברת, העפתי מבט, ראיתי בתוך הבניין, בערך 5 מטר בתוך הזה, כולם שכבו שם, ראיתי בן אדם עם קלצ'ניקוב שוכב ויורה לכיוון שלי. טוב, באופן אוטומטי, יריתי בו, זאת אומרת, לא בירי אוטומטי, אינסטינקטיבית, יריתי בו 4-5 כדורים, דרך הזכוכית, הוא שכב, הוא ירה בשכיבה עליי, ראיתי את הראש לו, נופל. מהר הסתכלתי ימינה כדי לראות עד לאן אמנון כבר הספיק למשוך. כי אמרנו שמי שנכנס ישר פורס הכי רחוק כדי לאפשר לאחרים להיכנס ולעמוד ליד הקיר. הסתכלתי ימינה ואז ראיתי שאין אף אחד ליד הקיר. ורק אז הבנתי שנכנסתי ראשון לבניין.
למעשה שאני נכנסתי כבר המחבלים היו הרוגים. הראשונים שאמיר, אמנון, היו אלו שלמעשה הרגו את כולם. צעקתי בקול חנוק לגמרי. התרגשות בלתי רגילה, בקושי מסוגל להוציא מילה מהפה, מזל שהיה מגפון. צעקתי כולם נשכב, ונדמה לי באנגלית everybody lie down או משהו כזה. אני לא זוכר בדיוק מה צעקנו, אבל צעקנו כדי שהם יבינו שזה, שלא הולכים לשחוט אותם, אלא ש... שבאים להציל אותם. צעקנו מה ש... צעקנו בעברית, צעקנו... זה חיילים, באנו לשחרר אתכם, שמהר מאוד יצאו מהאלם. שכבו שם על מזרונים וסמיכות, היה לילה חם כזה, מכוסים, כולם התכסו בסמיכות מתוך איזושהי... מתוך איזשהו אינסטינקט, כשברור שסמיכה לא עוצרת כדור. לאט לאט התחילו לצוץ ראשים מתחת לסמיכות, אנשים להסתכל, ולאט לאט הם תפסו שזה לא באים להרוג אותם, זה באים להציל אותם. יש שם קטעים של אנשים ש... פשוט לא ידעו מה קורה איתם בכלל. לדוגמה, אתה בא למישהו ואתה אומר לו... תלען לעליים ותיגש לפתח. שמת נעל הבית על הידיים, חלכת על ארבע, כיוון הפתע. תוך כדי עיריות קם שם איזה ילד בן שש, משהו כזה, והתחיל לצעוק, אמא, איזה יופי, איזה יופי. למה? כי מזרונים נדלקו שם, הייתה שם קצת אש ונוטבים ואקשן. אמא, איזה יופי. אני זוכר קטע עם חטוף ש... אדם מבוגר, שואלתי, יש מטוס? אני אומר לו, מה אתה רוצה להיות ברגל? רחוק. כשיצאתי החוצה מהמבנה, זו הייתה פעם הראשונה שראיתי את החטופים. קיבצו אותם על המסלול. היה לילה חשוך. בשלב הזה גם התאורה כבר בטרמינל קבתה. ראיתי קבוצה צפופה מאוד של אנשים עומדת. אנחנו העלינו אותם על כלי הרכב שלנו ופינינו אותם. עד עכשיו אני שומעת את המילים אנחנו כאן. המילים האלו אי אפשר לשכוח. אותו אני לא זוכרת, ובכלל את הדמויות לא ראיתי מרוב התרגשות. צריך להבין את הסיטואציה. אנחנו הבנו שעשינו דבר באמת יפה מאוד, כל הכבוד לנו. משהו כמו ביירות, כמו אני יודע מה, כמו פשיטה לטריפולי. לא, אז לא תיארנו לעצמנו שיהיה לזה כזה הד. הוא היה הרי עם צבע על הפנים כנראה, וג'ינג'י עם שר מצולצל לגמרי. סיפור שצבענו את הפנים, נראה מרוב, אני תמיד מתחלך, תמיד נעשה שהנה אפילו עכשיו אני חצי שחור, אבל נראה שזה אז לכולם קרה. איך שהוא עמד, איפה שהוא עמד, איך הוא היה נראה ככה כללית, זה כל הזמן עומד לפני עינינו. זה דבר שאי אפשר לחלוק אותו, והוא קשה לחלוק אותו עם אנשים שלא השתתפו בו. וכשאתה מחלק אותו עם אנשים שכן השתתפו בו, אתה לא צריך להראות את זה חיצונית. ההרגשה היא ברורה. סיפור אנטבה הוא סיפורו של ניצחון לאומי. אבל לפניכם זהו סיפורם של חטופים. לכל חטוף זיכרון מאנטבה שלו. זיכרון שהחל להיחרט ברגע בו הבין כי הוא נחטף. הרגע הראשון, רגע החטיפה, זה דבר שאני זוכר ממנו, זה פחד משתק. משתק שזה דבר שעד שלא עוברים אותו, אז לא מבינים את המילים, פחד משתק. בשנייה הראשונה שזה קרה, והוא ראה את האקדח, אז הוא שאל אותי, אמא, זה כואב כשהורגים. אותו רגע הוא רצה לקום לעשות משהו במטוס, אז עוד פחדתי יותר, יותר חזק. אז לקחתי את הכוס מים שהיה לי, שפכתי לו על הפנים, תפסתי לו את היד, אמרתי לו, אל תזוז, יש לנו ילדים. חיכיתי שמישהו יעשה משהו, שיקרה משהו, לא ייתכן שלנו קורה אותו דבר.
באותו הרגע שהגרמניה אמרה hands up, אתה לא שמעת את זה באנגלית, אתה שמעת כאילו שהיא אומרת את זה, תרימו את הידיי בגרמנית. אז באותו הצורה שכחת את השלושים שנה הטובים מה שהיה לך, אתה נכנסת בחזרה כאילו שהיית נכנס שוב פעם במחנה. אז למעשה ראינו שאנחנו באמת עוד פעם הולכים כצאן לטבח. טרמינל, סלקציה, חוסר אונים. הכל חרוט בצבעים עזים, גם השחרור והרגעים שלפניו. אני חשבתי שכבר הורגים אותנו וזה נגמר, לא ידעתי שזה צבא. זה ממש אתה מרגיש ריח של מוות, הנה זה בא עכשיו ורק לא להיפצע. ומה עושים שהילד לא ייפגע ושאולי הוא יצא בחיים. באותו רגע לקחתי צ'אי, דורותי בא אחריי ונכנסנו לתוך החדר של מפקד התחנה. ברוך היה בעמדת תצפית, על יד החור של המנעול, ואני שכפתי על שי. באותו רגע אני לפחות זוכרת שאמרתי שמה ישראל. בני התפלל שמה ישראל, אני חושבת שהוא פשוט זכר את זה מלימוד הבר מצווה. הייתה לו תפילה כזו שהוא אמר לי, אמא, אני ממציא את התפילה ברגע זה, והוא אמר שמה ישראל, אדוני אלינו, אדוני אחד, תציל אותנו ותן לנו לצאת חיים. אומרים לנו לצאת. אני פותח את הדלת. מכוון אליי אחד החיילים ואני צועק לו ישראל. כי הם היו כל כך רגישים, כל תנועה, שמישהו לא עשה תנועה נכונה, הוא נפגע. פתאום אני ראיתי אותו פצוע. ואיך שאני ראיתי שם את הדם, וראיתי מאיפה הדם, והוא היה לבן כמו קיר. אז הוא כבר היה על ידו, והוא אומר לי, את תצאי, תצאי, תצאי עם לילי. ואני אפילו לא האמנתי שאני יוצאת, ואני יוצאת. בלי שאני אגש על ידו, לראות אותו. שאת המומנט הזה, אני חושבת שישה חודשים ראיתי על יד העיניים שלי, לא אומרת, אפילו לא עבדתי. עשר שנים אחרי, ציורים של אנטבה, תלויים בסלונה של משפחת גרוס בצד. סרט שצילם חבר, מוצא מהמגירה לכבודנו. רותי, יש לה, היא אומרת שיש לה חובה לעצמה להעביר את המסר הזה ולספר ושכולם ידעו, ואני אישית בשביל עצמי, אני לא מתנגד לדעה שלה, אני כאילו רוצה לשכוח מהנושא הזה. עברתי טראומה קשה וקשה מאוד, ואני לא יודע מה זה מוסיף לי אם אני כל פעם נזכר בזה, אם כל פעם אני אדבר על זה. אני לא אוהב לספר. למה? אני לא אוהב לזכר בזה. אני לא אוהב לזכר באנטבי. למשפחת דוידזון עותק של סרט דוקומנטרי בהשתתפותה. היא קיבלה אותו לפני 10 שנים. הסרט אינו שרוט ואינו משופשף. בהקרנה זו, ביוזמתנו, עובר הצלולויד פעם ראשונה בגלגלי השיניים של מכונת הקרנה. הזיכרון יישאר תמיד, ואם אני אצטרך לדבר על זה, ויבקשו ממני לדבר על זה, אז אני אהיה מוכן. אבל אני לא מנדב. לא מלווה אותי ביום-יום, אבל אני עוד פעם ועוד פעם מוציאה את זה, בעיקר בהופעות בפני חיילים, ובכל פעם זה קשה לי. משפחת חדד, שער ממוסגר של ימים ולילות, עומד חציו באוויר, חציו על המזנון. בעל שלי יוצא לעבודה, אני לפעמים לא נותנת לו לצאת לעבודה, וכמה מתחילה לפקוט על יד הדלת, אל תלך לעבודה, ומתקשרים למאפייה, וקורה שגם אני לא נותנת לו ללכת לעבודה. אף פעם לא היה לי דברים כאלה, אני אפילו יצאתי לחלוקת לחם, שהוא היה חולה עם הגב. הייתי מאוד חזקה, ועכשיו השתניתי הרבה. וזה נמשך כבר 10 שנים? נכון. משפחות דוד והירש בסלונה של משפחת דוד. כאילו זה פעם שנייה בשבילנו, לא פעם ראשונה. אנחנו התנהגנו אחרת כמו שכל אלה שלא היו באושוויץ. כמה שאפשר לשכוח זה יותר טוב. ראיתי במו עיניי את כל הזוועות האלה מה שעשו.
הייתי בעצמי, הייתי בקרמטוריום, לא פעם אחת. זאת אומרת, וזה עבר בגיל 14. לאחר מכן היו לי עוד דברים שלא שייכים להינה. אז אנטבה היה עוד נקודה. עוד נקודה חשובה שנתן חשוב, ונתן משקל, אבל לא הייתי אומר שבגלל הפרשת נשארתי קוקו, ושאני לא, דווקא, כמו שמקודם, התגברתי. אני מאחרת לעבודה רק בגלל זה, לא יכולתי להיפרד מהרדיו. היה נהדר, נהדר, נהדר היה. ברוך השם. מה הרגשתי? צמרמורת. מה זה מה הרגשתי? בכלל לא ציפיתי לדבר כזה. שישראל תגיע עד אוגנדה? נהניתי בחיים שנהניתי, כמו שהלוואת מיליון לירה. כמה כסף תרמת למערכת הביטחון? 5 לירות. ומאיפה לקחת את הכסף? הקופה שלי. מטה קרן ההתנדבות לביטחון ישראל פועל זה שבוע ימים מאז מבצע אנטבה באוגנדה. תחילה נעתקו המילים מפיהם, ואחר כך שמענו אותם ממלמלים, כל הכבוד לצער. ואחר כך היו גם גמגומים חסרי פשר. הנה כולם שחס! אבא!